שמי יובל בן אריה, בן 36, שף של מסעדת טייזו, יפן ומיאזקי. אנחנו מעסיקים כ-120 עובדים. מסעדת טייזו היא מסעדת שף שמציעה פרשנות מקומית על אוכל רחוב אסיאטי. וריו קוקינג סנטר נותן לי כשף ביטחון לעשות מנות בצורה מאוד מאוד קונסיסטנטית. לדוגמה, יש לנו את הדמפלינג לחי המפורסם פה, שמדובר על בישול מאוד ארוך, עם הרבה מאוד תבלינים והרבה מאוד רטבים, ותהליך מאוד ארוך שאנחנו עושים בווריו קוקינג סנטר. אני חושב שלולא היכולת הזו של להוציא כל פעם את התוצאה הזאת, ובעקביות כזו מופלאה, אז לא בטוח שהיינו מחזיקים את המנה הזאת. בהחלט מרגישים חיסכון בזמן העבודה. היכולת של הווריו קוקינג סנטר לקבל בעת ובעונה אחת הרבה מאוד מרכיבים, או לדוגמה מסה גדולה מאוד של בשר, לזרוק הכל פנימה, והיכולת של המכשיר הזה עדיין להיות בתוך סלייה/צריבה ולא בעידוי, מה שקורה ברוב המכשירים, מדהימה אותנו כל פעם מחדש. ברגע שיש לך מכשיר שהוא כזה ורסטילי ויודע לתת לך פתרון לכל כך הרבה הכנות, אתה למעשה חוסך הרבה מאוד מקום במטבח. בדרך כלל המטבחים, בטח פה בתל אביב שהסחירות כזו גבוהה, הם מאוד מאוד קטנים ומצומצמים, ומכשיר כזה שנותן מענה בכל כך הרבה זוויות, אז מצמצם לנו משמעותית את התכנון מטבח ומאפשר לנו למקם מכשירים אחרים שיודעים לעשות דברים אחרים שלא בטוח שהיה לנו מקום. הווריו קוקינג סנטר מבחינתי זה שילוב מעולה של עוצמה ודיוק.